النهار יש לו גם משהו אור. לכן, כמו שאמרנו, אנחנו הלילה התכנסנו לילדה של מורנו ורבינו, קובל הילקי, והמלמד בניסים, פועל ישועות, מלאור שרגה בקהל מורה השמואל, שזכותו יגן עלינו, אמן. נספר בנפלאותיו, מעשיו, חלק הלעים, חלק לא הלעים, אבל זה כבר מסורת של שנים רבות, שבכל קהילות הקודש, ביומה לילדה, בשבוע של הגאולה, אומרים לי את אותה. אני אספר לכם מעשה שקרה שנה שעברה. חושבים שהאיראנים מכינים אטום